לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, והיא: מה דעתי על תופעת המיסטיקנים? וכאשר אני מדבר על מיסטיקנים, אני מדבר על הוזי עתידות, חוזי עתידות, מנחשי עתידות, קוראים בקפה, קוראים בסוכר, קוראים בנס קפה, כל אחד שיבין מה שהוא רוצה, אסטרולוגים, נומרולוגים וכל שאר החמולה הזאת. וכשאני אומר כל שאר החמולה הזאת, לכאורה למה אני אומר כל שאר החמולה הזאת? צריך להגיד על מי אני מדבר באופן ספציפי, זאת אומרת, לא את השמות של האנשים, אבל על איזה תחומים ספציפי. למה אני אומר כל החמולה? כל החמולה זה מכניס בתוכו גם את הגרפולוגים, זה מכניס בתוכו גם את הפסיכולוגים. ואני אחדד, כשאני אומר שאני מדבר על מיסטיקנים או על, קוראים בקפה או על קוראים בסוכר, אני בעצם מדבר גם על פסיכולוגים, אני מדבר גם על פסיכיאטרים, אני מדבר גם על יועצים, אני מדבר על כולם, כולם באותה מכה. והשאלה בעצם זה מה דעתי על המיסטיקנים, ואחר כך בעצם מובן למה מה שאני חושב על המיסטיקנים נכון בדיוק באותו דבר לגבי העניין של הפסיכולוגים או החוכמולוגים כאלה ואחרים. ודעתי היא על עניין המיסטיקנים זה שבעצם כולם משקרים את כולם. כאן בכדור הארץ כולם משקרים את כולם, והשקרן הגדול ביותר זה האדם שמשקר את עצמו. אבל עד שנסביר למה האדם משקר את עצמו, בעצם מדובר בחבורת נוכלים או טיפשים. נוכלים במקרה הטוב וטיפשים במקרה הרע, ומסכנים בשני המקרים. ואני אסביר את העניין. העניין הוא שכאשר, מה בעצם גורם לבן אדם לבוא למיסטיקן? מה בעצם גורם לאדם לבוא לחוזה או זה עתידות? מה בעצם גורם לו לבוא אליו? ואם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבעצם האדם הולך לחוזה עתידות כדי להרגיש טוב. בן אדם יש לו ספק בחיים, הוא לא יודע מה לעשות, הוא נמצא באיזה חרדה, הוא לא יודע להתגרש, לא להתגרש, לעשות את ההשקעה הזאת, לא לעשות את ההשקעה הזאת, ואז הוא הולך לאיזה עוזה עתידות שיעזר לו את העתיד, שיגיד לו מה יהיה בעתיד. וכמובן אני צריך לזכור שאני לא אומר שהם שקרנים בגלל שהם לא יודעים מה יהיה. אני לא אומר את זה. אני מבחינתי כל מה שאני אומר עכשיו על עוזה עתידות שהם שקרנים, זה לא בגלל שהם לא יודעים מה יהיה. מבחינתי אני מדבר על אלה שיודעים מה יהיה, אלה שלא יודעים מה שיהיה, זה ברור שהם שקרנים. אני מדבר על עוזי העתידות שיודעים מה יהיה, הם גם הם שקרנים. ואני אלך עכשיו נחדד את זה מאוד כיוון. דיברנו בעצם על אנשים שהוזים את העתיד, עכשיו נדבר על אנשים שמשנים את העתיד. יש הרבה אנשים שעושים לך כישוף, עושים לך פה, עושים לך שם, ומשנים לך, מרפאים אותך, מרפאי חולים, יש להם יכולות אנטיביות וכו' וכו'. וגם הם שקרנים. ואני לא מדבר על אלה שאין להם יכולות ואומרים לך שיש להם יכולות שהם שקרנים, כן ברור שהם שקרנים. אני מדבר על אלה שיש להם יכולות ועוזרים לך ועוזרים לבן אדם, הם שקרנים. הם אלה שיודעים מה יהיה בעתיד, גם הם שקרנים. ואלה שיכולים לשנות את העתיד ויכולים לשלוט בעתיד ושולטים בעתיד ונותנים לך את מה שרצית, גם הם שקרנים. ואותו דבר גם על פסיכולוגים, נכניס גם אותם לאותה חבילה, נעשה חבילת עסקה, גם את הפסיכולוגים נכניס לאותה חבילה. גם פסיכולוגים משקרנים, ואני לא מדבר על הפסיכולוגים שלא יכולים להוציא אותך מהבעיה, כי הם ברור שהם שקרנים, אומרים לך שהם יוציאו אותך, אבל לא מוציאים אותך. אני מדבר על הפסיכולוגים שיכולים להוציא אותך מהבעיה, וגם הם שקרנים. ועכשיו אני אסביר למה הם שקרנים, והעניין הוא די פשוט. ובעצם בחבילה הזאת הכנסתי את כולם. זאת אומרת, כל מי שאתה רוצה, ואני עכשיו אכניס בחבילה הזאת, עוד נגדיל את החבילה, כל מי שאתה רוצה ממנו משהו והוא נותן לך אותו, לא רק שאם הוא לא נותן לך אותו והוא אומר לך שהוא ייתן לך אותו הוא שקרן, אלא גם אם הוא נותן לך אותו הוא שקרן. זאת אומרת, גם אם אתה עכשיו מחפש משהו ומישהו אומר לך הנה בוא אלה אני אתן לך את זה, והוא נותן לך את זה, גם הוא שקרן. ואני אסביר את העניין. יש שקר אחד שכולם משקרים אותו וכולם טועים בשקר הזה, והוא השקר של הטוב. מה זאת אומרת השקר של הטוב? אף אחד בעולם לא הולך ומשלם כסף כדי להרגיש רע. אף אחד בעולם לא הולך למישהו ואומר לו תגרום לי להרגיש רע. אף אחד לא עושה את זה. אנשים, אם הם היו יודעים, אף אחד, דבר ראשון, אף אחד לא הולך ומשלם כסף כדי להרגיש רע. דבר נוסף, אף אחד גם לא הולך וסתם מבזבז כסף. אף אחד לא הולך וסתם לוקח את הכסף שלו וזורק אותו לפח. אין דבר כזה. בן אדם שהולך למישהו שיביא לו איזה תועלת, זה משום שהוא חושב שהדבר שהוא יקבל לגרום לו להרגיש טוב. בן אדם שהולך לחוזה עתידות, בהנחה שהוא באמת יודע לחזות את העתיד, שזה כבר שאלה אחרת אם זה אפשרי או לא, ובמאמר מוסגר זה לא אפשרי כי אף אחד לא יכול להתחייב על שום דבר,
אפילו אי אפשר להתחייב על כך שכדור הארץ יהיה קיים בעוד רגע, על שום דבר אי אפשר להתחייב. ולא מדובר, ועוד בן אדם נגיד לדוגמה שהולך לאנשים שיכולים לשנות את המציאות, וכל אחד שיכניס בזה את מה שהוא רוצה וכו' וכו', הוא הולך אליהם בעצם כדי להרגיש טוב, ופה בעצם נמצא השקר שבו כולם משקרים. העניין הוא שמצד האמת יש דבר שכולם מתכחשים לו, והוא שלא משנה מה האדם יעשה, הוא תמיד ירגיש רע. ולא רק שהוא תמיד ירגיש גם, הוא גם תמיד ירגיש רע באותו מידה. ולא רק שהוא ירגיש רע באותו מידה, אלא שהוא גם ירגיש עוד יותר רע. ואני אסביר את העניין. בסופו של דבר, כולם מבינים ששום דבר בעולם לא יביא להם את האושר. ולא משנה מה האדם יעשה, תמיד הוא יהיה לא מאושר. ולא משנה מה יהיה לו, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו. ולא רק שלא משנה מה האדם יעשה, ומה הוא יגלה מה יהיה בעתיד, ומה הוא ישנה את המציאות שזה להביא לו אושר, אלא שכולם יודעים מראש ששבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, אחרי שהם יקבלו את מה שהם רוצים, הם יהיו לא מאושרים בדיוק כפי שהם לא מאושרים עכשיו. בן אדם שזוכה בלוטו ובן אדם שהופך להיות נכה, שניהם אחרי שנה מרגישים אותו דבר כמו שהם הרגישו שנה לפני כן, והדברים האלה ידועים. כי בסופו של דבר האדם תמיד רוצה עוד, זה לא משנה. אם אתה, נגיד לדוגמה שהפכת להיות נכה, אז ירדת באיכות חיים שלך, זכית בלוטו, עלית באיכות חיים שלך, אבל מאחר שהטוב הוא אינסופי ומאחר שהרע הוא אינסופי, ממילא זה תמיד יחסי, אז בסופו של דבר אתה תמיד חוזר לאותה נקודה. מידת סביעות, מידת חוסר סביעות הרצון של האדם המציאות היא תמיד נשארת אותו דבר. ולכן בעצם כולם בסופו של דבר, לא משנה מה הם עושים, תמיד סובלים באותו מידה. ואני אחדד עוד יותר ויאמר שלא רק שבסופו של דבר לא משנה מה האדם עושה הוא סובל, אלא לא משנה מה האדם עושה, בסופו של דבר הוא סובל יותר. ולמה הוא סובל יותר? כי בן אדם שאין לו כסף, אז הוא אומר, אם רק יהיה לי כסף אני אהיה מאושר. אבל בן אדם שיש לו כסף והוא מגלה שהוא לא מאושר, הוא עוד יותר מסכן. זאת אומרת, עכשיו הוא נהיה עוד יותר מסכן. למה הוא נהיה עוד יותר מסכן? הוא כבר יודע שהכסף לא יעזור לו. העניין הוא שהאדם הוא אומלל, יצור אומלל, יצור נחות. למה אומלל? כי הוא קיים. לא צריך הרבה סיבות כדי להרגיש רע. עצם זה שהתודעה של האדם קיימת, ולא מדובר על הגוף, אם יש גוף או אין גוף, או האדם קיים בתוך גוף או מחוץ לגוף. העניין הוא פשוט, עצם זה שהאדם אומר את המילה אני, זה סיבה מספיק טובה כדי לסבול. למה? כי אם אתה אומר את המילה אני, ואתה חווה את האני שלך כדבר נפרד במציאות, אז אתה כבר מרגיש תחושה של חיסרון. והאדם אין לו מושג איך לפתור את הבעיה הזאת, כי מי יכול להעלים את האני של עצמו? בן אדם יכול לעשות משהו כדי להעלים את התודעה העצמית של עצמו? איך הוא יכול להעלים את התודעה העצמית של עצמו? אי אפשר לעשות כזה דבר. ולכן האדם משקר לעצמו בכל מיני שקרים. מה הוא משקר? הוא אומר לעצמו, אם אני רק אעשה את הדבר הזה וזה, אם רק יהיה לי את הדבר הזה וזה, אז אני ארגיש יותר טוב. ואז הוא רוצה לדעת מה לעשות, אז הוא הולך לאיזה מישהו שקרן אחר, טיפש אחר, אומלל אחר, ואומר לו, בוא תגיד לי מה אני צריך לעשות, בוא תגיד לי איך לקבל החלטה, בוא תעזור לי, בוא תשנה עבורי את המציאות. לדוגמה, הוא יש לו איזה בעיה, הוא הולך למישהו שיפתור לו את הבעיה. למה? כי הוא אומר, אם יפתרו לי את הבעיה אני ארגיש יותר טוב. אבל מדובר פה בחבורת שקרנים. כשאני אומר חבורת שקרנים, אני מתכוון לא רק לאותו אחד שאמר לך שיפתור לך את הבעיה ולא פתר לך אותה, ולא רק לאותו אחד שאמר לך שיפתור לך את הבעיה ופתר לך אותה שהוא גם שקרן, אלא גם האדם עצמו שחשב שאם יפתרו לו את הבעיה הוא ירגיש יותר טוב. זה עצמו השקר, זה עצמו השקר הגדול ביותר. עכשיו, מצד אחד לא צריך להאשים את הבן אדם לכאורה. למה לא צריך להאשים את הבן אדם? כי האדם אומלל, מה הוא יכול לעשות? מה הוא יעשה? הוא קיים, מה הוא יכול לעשות? הוא לא יודע איך הוא יכול להעלים את הקיום של עצמו, מה הוא יעשה? הוא רוצה. הסבל של האדם נובע מכך שהוא רוצה. אם האדם לא ירצה כלום, לא יהיה לו שום סבל. איך אתה יכול לסבול אם אין לך רצון? אי אפשר לסבול בלי רצון. אבל האדם לא יכול להעלים את הרצון של עצמו. מה יעשה? יגיד, מעכשיו אני מחליט שלא רוצה יותר שום דבר. אבל זה עצמו גם רצון, גם לא לרצות שום דבר, זה גם כן רצון. אז האדם לא יכול לעשות כלום בעצם. ובגלל שהאדם לא יודע מה הפתרון, לכן הוא מנסה לשקר את עצמו בכל מיני שקרים. אבל לא רק שהשקרים האלה לא עוזרים לו, במה הוא משקר את עצמו? אומר לעצמו, אם אני אשיג את זה יהיה יותר טוב, אם אני אשיג את זה יהיה יותר טוב. אבל לא רק שהשקרים האלה לא עוזרים לו, ולא רק שבסופו של דבר אחרי שהוא משיג את הדברים הוא רואה שזה לא נתן לו כלום, אלא שהבעיה החמורה יותר שאחרי שהוא משיג את הדברים הצבע עוד יותר גרוע. כי לפני שהוא השיג אותם הוא חשב שאם הוא השיג אותם יהיה לו טוב, ואחרי שהוא משיג אותם הוא מאבד תקווה. הייאוש הגדול ביותר בעולם, האדם חווה אותו כאשר הוא נמצא במצב שלו, שבו הוא לא יכול להתייאש משום דבר. זאת אומרת, בן אדם שאומר, בן אדם שרוצה שיהיה לו טוב, הוא אומר, אל תתייאש, אל תתייאש, יהיה לך טוב, תאמין שיהיה לך טוב,
הוא החיים שלו הרבה יותר טובים מבן אדם שיש לו את כל מה שהוא רוצה. כי כשבן אדם יכול להתייאש, זאת אומרת שאין לו את כל מה שהוא רוצה, אז יש לו גם תקווה, הוא אומר אולי עם אחד אני אצליח להשיג משהו שיגרום לי להרגיש טוב. אבל ברגע שבן אדם מקבל את כל מה שהוא רוצה, זה העונש הגדול ביותר שאפשר לתת לבן אדם. העונש הגדול ביותר שאפשר לתת לבן אדם זה לתת לו את כל מה שהוא רוצה, ולא בגלל שמי שיש לו את כל מה שהוא רוצה זה גורם להרגיש רע מעצם זה שיש לו את מה שהוא רוצה. כי זה שיש לך את מה שאתה רוצה זה לא רע, הרע נוצר מכך. למה זה עונש לתת לבן אדם את כל מה שהוא רוצה? כי כשיהיה לו את כל מה שהוא רוצה, בעצם הוא יגלה שעדיין רע לו. ולמה רע לו? בגלל שיש לו רצון. גם אם יש לך את כל מה שאתה רוצה, עצם זה שאתה רוצה את מה שיש לך, זה עצמו העונש שלך. כאשר אתה רוצה, עצם זה שיש לך רצון, שאתה רוצה משהו, גם אם אתה רוצה את מה שיש, גם אם אתה רוצה את כל מה שיש לך, כל מה שיש לך אתה רוצה, וכל מה שאתה רוצה יש לך, גם אז יש לך בעיה מאוד חמורה. למה? כי יש לך רצון. הרצון זה העונש, ההאחזות. ההאחזות של האדם בדבר זה העונש שלו. ולכן בעצם, והאדם אין לו מושג מה לעשות בין המשך, וכמובן שלכל בעיה יש פתרון, ומי שיחפש את הפתרון ימצא את הפתרון, לכל דבר בעולם יש פתרון. אבל מאחר שאדם לא יודע מה הפתרון, לכן הוא ממציא כל מיני שקרים. והוא משקר את עצמו, הוא אומר, אם אני אשיג את זה, אם אני אשיג את זה, ליותר טוב. עכשיו, איפה המקום הכי גרוע בעולם? איפה הגיהנום הגדול ביותר בעולם? הגיהנום הגדול ביותר בעולם, מה כתוב בשלט שמעליו? בשלט שמעליו כתוב גן עדן. יש מקום, יש שני מקומות בכדור הארץ, כמובן שזה לצורך המחשה, יש שני מקומות. מקום אחד כתוב עליו גיהנום, מקום שני כתוב גן עדן. בכרטיס כניסה לגיהנום כתוב, זה המקום שבו כל מה שתרצה לא יהיה לך. בכרטיס כניסה לגן עדן כתוב, כל מה שתרצה יהיה לך. מה החכמים, הטיפשים עושים? הולכים למקום שבו הם יקבלו את כל מה שהם רוצים. אבל מה הם לא קולטים? שברגע שהם יקבלו את כל מה שהם רוצים, המצב שלהם יהיה עוד יותר גרוע. למה עוד יותר גרוע? כי הם יגלו שעדיין רע להם. ולמה רע להם? מזה שהם קיימים, מזה שבכלל יש להם רצון. ואת זה הם לא יכולים לפתור. עכשיו, אף אחד לא יכול באופן מודע להיכנס לגיהנום. כי מה לעשות שלמרות שהאדם מבין שאם הוא ישיג את מה שהוא ירצה, זה לא ייתן לו שום דבר, עדיין הוא ממשיך לרצות את זה, מה לעשות? לכן האדם, מה שקורה בפועל, זה שהוא נכנס לגן עדן, משיג את כל מה שהוא רוצה, ואז הוא מגלה שאין לו שום דבר, ואז הוא משקיע את המשאבים שלו בלנסות להיפטר מהרצון שלו, ואז הוא מצליח, ואז הוא מגיע לגן עדן אמיתי. אבל בשורה התחתונה, יש פה שקר כללי שאופף את כל האנושות. יש הרבה שקרים, אבל אחד השקרים זה השקר של הטוב, השקר שאדם חושב שאם הוא יעשה משהו זה יעשה לו טוב. שאם הוא, בן אדם נגיד, יש מושג נגיד שנקרא להחזיר אהבה. אנשים אומרים, אני רוצה להחזיר את האהבה, אני רוצה להחזיר את האהבה שלי. בן אדם מאבד את האהבה, הוא רוצה שיחזירו לו את האהבה. וזה לדוגמה, זה סתם, זה אחד מהשקרים הפופולריים שיש בעולם, או כל מיני שקרים, אפילו שקר של בריאות. בן אדם חולה, הולך לרופא. למה הולך לרופא? הוא חושב שאם הוא ילך לרופא והרופא יעשה אותו בריא, אז הוא ירגיש יותר טוב, אבל הוא לא קולט שיש פה שקר. מה השקר? השקר הוא שמצד האמת, לא משנה מה האדם יעשה, הוא תמיד ירגיש רע באותו מידה. בסופו של דבר הוא ירגיש רע באותו מידה. הרבה אנשים, וכל אחד יודע את זה, הרבה אנשים כאשר הם חולים, הם מרגישים הרבה יותר טוב. הם מרגישים סוג של רחמים עצמיים, בסוג של תקווה, הנה אני אהיה בריא, הנה אני אהיה בריא, הנה יהיה לי טוב. אבל כאשר הם בריאים, אומרים החיים משלמים, פה זה לא מעניין. לכן יש הרבה אנשים שדווקא שמחים שיש להם בעיות. כי כשיש להם בעיות, יש להם רחמים עצמיים. הם מושכים תשומת לב, וכשאין להם בעיות, אז הם אומרים, אבל אין לי בעיות, אבל החיים לא כיפים. עכשיו, זה לא אומר שברמה הפרקטית, עכשיו כשאני מדבר על ללכת לרופא, שגם רופא הוא שקרן, כי הוא אמור לגרום לך להרגיש טוב, הוא לא גורם לך, כי בכל מקרה אתה תרגיש רע, אז לכאורה אני מדבר גם על בן אדם שהולך לשתות כוס מים. אם אתה צמא ואתה הולך לשתות כוס מים, זה בדיוק כמו ללכת לרופא. וגם כאן יש שקר, כי אתה חושב שאם תשתה כוס מים תרגיש יותר טוב. אתה לא יודע שאם תשתה כוס מים אתה תרגיש רע באותו מידה. מעצם זה שאתה קיים, מעצם זה שאתה רוצה. עכשיו, אני לא אומר שלא צריך לשתות כוס מים, אני לא אומר שלא צריך ללכת לרופא. אני אומר אבל שכל אחד צריך להיות מספיק אמיתי עם עצמו ולחפש מה האמת. האם באמת הרופא הזה עשה אותי מאושר? ואם לא, אז למה אני הולך אליו? למה בכלל ללכת אליו? הרי בכל מקרה זה לא ייתן לי שום דבר, למה ללכת אליו? ובשורה התחתונה, מי שלא יפחד, כי יש פה פחד, כי אדם מפחד, אבל מי שלא יפחד ויסתכל לאמת בעיניים, בסופו של דבר הוא יבין שהכל טוב אמיתי. ואחרי שהכל יהיה טוב אמיתי, אז הוא יוכל ללכת לרופא ויוכל ללכת לאכול ארוחת בוקר, לא יותר מאשר משחק בלבד. למה? כי אם אתה צמא ואתה שותה כוס מים, והכוס מים הזאת גורמת לך להרגיש טוב, אתה אומלל מאוד גדול. כי הטוב שלך תלוי בכוס מים, הטוב שלך תלוי בתחושה של הגוף. אבל אם אתה איש אמיתי באמת, ואתה לא מפחד, ואתה אומר את האמת עד הסוף, בסופו של דבר אתה מבין שהכל טוב,
ואז אתה לא תלוי במה שעשית או לא עשית, ושיהיה לכולם המשך יום טוב אמיתי באמת. תודה.